אנחנו הולכים לשלושה ימים רצופים בין פורת יוסף. יומיים שלמים, בערך 50 שעות של שבת וחג השבועות. ותימה לי גדולה, אני לא מבין את זה, סליחה שאני אומר את זה. אני לא מבין את זה. אבל אנשים הולכים לחגוג את חג השבועות. בזכות שיש חג שבועות, אז הם הולכים לקנות מלא גבינות. וברוך השם, בזכות החג הזה יש גם מלא פרסומות. שכל הפרסומות זה תקנו חלב וגבינות ודברים חלביים ומוצרים לבנים, כי חג השבועות זה חג מתן תורה. אז אם אתם כל כך משבחים את היום ומתכוננים ליום ורוצים למחור בזכות היום, מה המהות של היום? לאכול גבינות? המהות של היום זה להבין שאנחנו יהודים, שקיבלנו תורה בהר סיני. זה יום של מתן תורה, ותראה איזה אבסורד, איזה גועל נפש, איזה לא מובן. איזה הפך המציאות שהייתה אמורה להיות. חג מתן תורה ואנשים בזים פה לתורה. חג מתן תורה שכולם מדברים עליו ואנשים קמים על התורה הזאת שעליה מדברים. חג מתן תורה ואנשים לא רוצים פה תורה. אבל חג השבועות הם חוגגים. מה זה חג השבועות? לאכול גבינת עזים? חג השבועות זה לחגוג שאני קיבלתי תורה ואני שומר אותה. שזכיתי להיות בן תורה, כי להיות בן תורה זה להיות מוסרי, ערכי, בן אדם. לא לעשות רע לאף אחד בעולם. זה להיות בן תורה. אתה כזה, תחגוג את חג השבועות. קמים על התורה שלנו. בו בזמן שמאחלים חג שבועות שמח. רוצים לעקור את התורה שלנו. בו בזמן שהם הולכים לאכול גבינות ופיצות ופוקצ'ות בחג השבועות. קהל קדוש, אופקים, תתעוררו, תאירו בבית שלכם את הילדים, את הנכדים, את האחיינים, את הבני דודים, תאירו אותם ללכת למקומות של יהדות, של מעשים טובים. כי אם הם הלכו למקומות של בילויים, הם יתבלו, הם יקלו, הם יגמרו. כי איפה שהולכים היום הילדים שלנו? לאן שהם לא הולכים כמעט? הם הולכים לאבדון. בשום דיסקוטק, בר, פאב, אירוע, הופעה, סטנדאפ, סרט, סינמה, מסעדה, בשום מקום לא מלמדים מה זה אבא ואמא. בשום מקום לא מלמדים איך צריך להתנהג לאחרים. את זה לומדים רק איפה שיש תורה, מצוות ומעשים תורה. אנחנו בדור עבוד. אז אתה יכול להגיד, טוב, כולם עבודים, יאללה, בוא נאבד ונתאבד. עד שבסוף מישהו אצלך יתאבד. או שאתה יכול להגיד, טוב, זה דור של עבודים, אבל לפחות נציל את עצמנו בכלל. כי אני בטוח שהדור של הנכדים הוא לא דומה לדור של הסבא שיושב כאן. והדור של הנינים זה כבר עולם אחר מהסבא שיושב כאן. מה קרה? עיניים, גם לא יש. שפתיים, לב, כבד, ריאות, ידיים, רגליים, ציפורניים, שיער. מה השתנה? שבדור שלהם יש הרבה יותר מוסר. יש הרבה יותר כבוד. ומוסר וכבוד לומדים איפה שיש תורה.